ראיון עם שלמה תימן. הראיון מתקיים בביתו המרווח ביישוב שילת, שזה על יד העיר מודיעין. התאריך הוא 9 באוגוסט 2026. שלמה, בבקשה. שמי שלמה תימן, נולדתי ב-14/10/1946 בפולין, בעיר שנקראת ילניה גורה. להורים אברהם תימן ואתל לבית יוז, שניהם ילידי רובנו שהייתה אז במזרח פולין, היום היא באוקראינה. תסביר איך השם תימן מגיע לסיפור. לדעתי זה מאוד פשוט, אף על פי שהיה ויכוח על זה במשפחה. כמו כל שם שניתן בזמנו, זה לפי המקצוע, תימן, איש התה. כן, זה גרמנית, מדויק תימן. והיו במשפחות שלא רצו לקבל את זה, אבל אז גילינו שבאמריקה המשפחה שהיגרה ב-1895, הדודים וההורים של סבא שלי, קראו לעצמם תימן, בגרמנית זה תימן, וזה כתבים מדויק, תימן, סוחרים, או אנשי דגים, פישמן, עם חנויות דגים, או אולי סוחרי דגים. ככה זה הלך, הרי בשנות, אני חושב שבאמצע המאה ה-18 נתנו שמות בזמנו למשפחות. עד אז לא היו שמות משפחה. שניהם התחתנו ברובנו. המשפחה שנשארה שם זה הורים של אבא שלי. לאמא שלי היו אחים קטנים יותר ממנה, כי היו גם גדולים, אבל שם היה פעילות במשפחה. ואבא, עוד לפני שהתחתן, עסק בעבודות שאני לא יודע בדיוק מה, אבל הוא נוסע לוורשה לעבוד. אבל הוא היה ידוע כקומוניסט, מה שלא היה מקובל בפולין בתקופה הזאת, וישב לא מעט בכלא בגלל זה. אבל זה היה בסוף לטובתו. נמשיך הלאה. אחרי החתונה נולדו לי שני אחים ברובנו עדיין. חיים נולד בשנת 1935, לאה 1936, ואז פרצה מלחמת העולם השנייה, 39, ואבא בגלל שהוא היה קומוניסט, התקבל או גויס לצבא האדום. הקומוניסט, הוא היה אקונום של ארמיה רוסית. אין לי מושג איזה ארמיה, היו שם מספיק ארמיות, אבל הוא היה אקונום של ארמיה גדולה. לכן גם כשהייתה פלישה של הגרמנים לרוסיה ב-1941, אם אתה זוכר את ההסכם רובנטרוב-מולוטוב, שהם הפרו הגרמנים, לאמא עם שני הילדים הגדולים, והצטרף אליה גם אחיה עם אשתו וילדה, ניתנה זכות לעבור לרוסיה. ככה הם ניצלו. אבא היה בצבא, הרוסי, צבא אדום. הוא שילט שמה, ובזכות זה ניתנה להם זכות לעבור. הם ברחו ברגל, בעגלות, ברכבות, בדרך היו בקולחוזים. כמה זמן אמא לא ראתה את אבא? אף פעם לא נכנסתי לשאלה הזאת כל כך עמוק. אני מתאר לעצמי שמדובר פה על חודשים, כי הוא כן היה מגיע לביקור לעיר שהם הגיעו לשם, וקראו לה אומסק, בסיביר הרחוק, במקור הגדול. אבל אמא הייתה מספרת שהוא היה מגיע לחופש, עושה ילד וחוזר. ככה נולד משה, אחי, שזה היה אח השלישי של המשפחה, ואני הייתי הרביעי. בתום המלחמה, אני לא אספר את כל התלאות, רק אני אגיד את זה עכשיו כי זה חשוב. אמא עם המסעות שלה די הרסה את הרגליים שלה. אחרי זה היה לבעיות, הליכה והכל. בתום המלחמה, משפחה התאחדה, והם הוחזרו לפולין, לעיר שאמרתי שקרדם ילניה גורה, איפה שאני נולדתי, וזה בגלל שרובנו שהם נולדו בה, יחד עם חלק גדול ממזרח פולין, עברו לברית המועצות. במקום זה לקחו מגרמניה שטח גדול ונתנו לפולין. הם הגיעו לעיר הזאת
בשנת 45, ובסוף 45, אני נולדתי באוקטובר 46 כילד רביעי למשפחה. אבא היה מנהל בכיר בכמה מקומות, החל מקולבו גדול שהיה סגן מנהל, ואחרי זה היה מנהל כללי של מפעלי בשר אזוריים. איש מכובד עם רכב צמוד עם נהג. בפולין, עם טלפון שמספרו אני זוכר עד היום, 3052, תבין כמה טלפונים היו בעיר, ואמא הייתה עקרת בית. שאלת אותי קודם לנושא של זיקה לציונות. אבא היה קומוניסט, הוא לא היה איש דת, אבל היה ציוני או שהיה יהודי. הוא זה שדאג לכל הקהילה היהודית בעיר שלנו, ילניה גורה, שדרך אגב השם הגרמני שלה זה הירשברג, שזה גם הר הצבי, אותו דבר. הוא היה דואג לתרבות היהודית, להביא תיאטראות כמו אידה קמינסקה. אידה קמינסקה. זוכר את השם. ג'יגן ושומאחר. כרטיסים היו אצלנו בבית, וכמובן מי היה מחלק אותם? אני. הוא דאג למצות בפסח. בית שלנו היה עמוס במצות, ומי היה מחלק אותם? אני. הולך בכל העיר, גם לאנשים שלא ידעו שהם יהודים, הייתי מביא בסתר. הרבה יהודים לא רצו לראות את היהדות שלהם. לא היה שם שום בית ספר. נכון, בבית שלנו, במקרה הבית שלנו, בגלל גם אבא היה גן יהודי, היה בית כנסת למעלה, חדר אחד, בית כנסת קטן, היינו גויים במידה מסוימת. אני אוסיף שצוחקים איתנו, שאילולי אמא גם לא היו עושים לנו ברית מילה. אבא היה קומוניסט מושבע. קומוניסטים זה לא דת. אבל יהודי כן. רגע, סתם שהברית מילה עשו לך בזמן או יותר מאוחר? בזמן, כשהייתי מקווה שלא יותר מ7 ימים, 8 ימים. סך הכל אבא דאג לכל הדברים האלה של היהודים באזור, של כל העיר, יחד עם העבודה שלו, ואמא עקרת בית. אנחנו למדנו, שני אחים שלי בית ספר תיכון בפולין, כל אחד בכיתה שלו, אני במשה בית ספר יסודי, לא יהודי, לבד בכיתה גוי, קמים בבוקר לתפילת בוקר כולם עם הנזירה, אני קם, לא מתפלל, מסתכלת עליי ושואלת איך קוראים לך? בפולנית זה סיומה תימן. היא אומרת, אוקיי, אתה יכול לא להתפלל, אני מכירה את האחים שלך, הכל בסדר. זאת אומרת, היא עברה את כל האחים שלי, ידעה שאנחנו יהודים, אבל לא היה לנו אף יהודי בכיתה, ואני יכול להגיד שאפילו היו חברים פולנים, אבל האנטישמיות חגיגה לא מעט. סוף המלחמה, והאנטישמיות קיימת. קיימת גם תמיד הייתה. קיימת גם היום. הפולנים, אני לא יודע אם מותר לי להגיד את זה, כי אני לא מדען, ואני חושב שזה ב-DNA שלהם. במשך הדורות זה נתבע להם. הילדים מראים בצורה חופשית, יהודי מצורע, כן. דם של כלבים, שהקרב, מה שנקרא בפולנית, בלי שום בושה, רק משהו שמרגיז אותם, הם אומרים, אפילו לא שמים לב, ממשיכים הלאה. זה טבעי. שני אחים שלי היו, כמו שאומרים, יהודים טובים והצטיינו בכיתה בלימודים, לכן הם נשלחו גם ללימודים גבוהים. אח שני נשלח לוורוצלב, שזה עיר הבירה, וורוצלב זה עיר גדולה מאוד, ללמוד רפואה. שנתיים אחרי זה אחותי נשלחה ללמוד הנדסה. והיינו פופשים אותם פעם בחודש, חודשיים, שהיו מגיעים לרכבת, 4 שעות נסיעה מהבית. לא קטסטרופה בפולין זה היה. שם זה מרחקים גדולים מאוד. הוא לא היה צריך לשלם גרוש, כי זו מדינה קומוניסטית כבר הייתה. במדינה קומוניסטית לומדים על חשבון המדינה. המעונות על חשבון המדינה, הבתים על חשבון המדינה. בתקופה הזאת היה ביירות, משהו כזה. הבן אדם, ראש הממשלה הזה נסע למוסקבה יום אחד, וחזר בארון.
מת שמה. לא יודעים איך, אבל מת. כמו שמקובל שמתים ברוסיה, ובמקומו עלה גומולקה. זה היה בשנת 56-7, והאיש הזה לא כל כך אהב יהודים. אני אומר את זה מאוד בעדינות, ובאותו רגע היהודים התחילו להיות מפוטרים ממקומות העבודה שלהם, וניתנה להם זכות לצאת מהמדינה, בתנאי שיחתמו שמוותרים על אזרחות. ולאבא שלי שפיטרו אותו, וגם לדוד שלי שהיה גם מעלינו עם המשפחה, פיטרו אותו. דודי עלה עם משפחה כבר ב-57 לארץ. אנחנו התארגנו לאבא קצת יותר זמן, הוא היה צריך לקנות דברים, לגמור את כל העסקים. עלינו בקיץ 58 לארץ, בטיסה דרך ורשה, וינה, ישירות לשדה תעופה לוד. ואתה היית בן 12. אני הייתי כמעט 12. אתה זוכר הכל? ודאי שאני זוכר הכל, איזה שאלה. אני זוכר את הרחוב שגרנו, אני זוכר הכל. אוקיי, הגעתם לארץ? הגענו לארץ, ופה כתבו לנו את השם עם ת' י' י' מ' נ', שאפשר לקרוא זה תימן, אפשר לקרוא זה תימן, אני לא אהבתי את זה, וכמו שהגעתי לגיל שיכולתי להחליף, החלפתי לתימן, ת' י' מ' נ', שיש לו שתי דברים, משמעויות, איש התי ודרום. בעברית תימן זה גם דרום. לא יכולים להגיד את השם אחרת מה שתימן. בארץ, לילה ראשון בילינו במלון. אתה יודע מה? אני לא זוכר אותו לטובה, אבל גם לא בכיתי, הייתי ילד, מה שנתנו לי קיבלתי. למחרת, המשפחה התפצלה. אני לא אגיד את פרקה, התפצלה. משום שאנחנו שמרנו על קשר עמוק מאוד עד היום, אבל חיים הלך ישירות משדה התעופה, נסע לירושלים למעונות סטודנטים. לאה נסע לגבת לאולפן, גם במגמה להמשיך את הלימודים שלה. אני ומשה נסענו עם ההורים לקיבוץ יגור, פגשנו את דודה, אחות אבי, דודה ברייל, יחד עם דוד זאב כספי, וצורפנו למשפחה הנרחבת שלהם. ההורים המשיכו באותו יום משם ישירות לקריית טבעון, שם הם קיבלו צריף שגרו כמה שנים. בקיבוץ קיבלה אותנו דודה בריינה, והיה לאבא שלי הייתה עוד אחות בשם אניה שגרה בקריית טבעון. לאמא היה אח, זה שסידר לחיים וללאה את הלימודים, דוד זלמן, זיו קראו לו, זה העיוות של יוז, שהיה לו בית מרקחת גדול בתל אביב, שם יד קולנוע שביט, קראו לו בית מרקחת זיו, ובעזרת הקשרים שלו הוא סידר לנו את הכל לפני שהגענו לארץ. זה מזלנו די גדול. אנחנו נשארנו בקיבוץ, אני ומשה הצטרפנו לילדים בשכונת הכרם, הוא 2 כיתות מעליי. אני הצטרפתי לכיתה ו', משה לכיתה ח', אני עדיין בן 12, ילד פולני לבן כמו שלג. אני זוכר שבאחד הימים הראשונים מטוס, בן דודי, בן של בריינדה וזאב, לקח אותי לבריכה, הלכתי את כל הקיבוץ עם בגד ים, כולם הסתכלו מי זה מסנוור אותם, ובאותו יום למדתי לשחות, זו הייתה פעם ראשונה שהייתי בבריכה. ידעת עברית? לא ידעתי שיש עברית. לא ידעתי שיש ישראל, ידעתי שיש פלסטינה. ככה קוראים להם שם, לכו לפלסטינה, מעולם לא עברו ישראל. לא ידעתי אפילו שאבא שלי ידע עברית. אבא שלי היה בוגר חדר, ולא ידעתי את זה עד שהגענו לארץ. למה לא ידעת את זה? כי אמרתי לך, בבית לא דיברו על זה בכלל. אנחנו היינו עסוק בחיי יום-יום, לשרוד את החיים, להתקדם. שדיברתי קודם שאילולי אימא לא היו עושים לנו ברית, גם אילולי אימא לא היינו יודעים מה זה כשר. כל יום שישי, דוד שלי שגר מעלינו היה שוחט 2 תרנגולות. אחת לנו, אחת להם. ביום שישי שבת אכלנו אוכל כשר בלבד, את כל
דברים הטמאים היו סוגרים במזווה, לא היו מקררים עדיין, אבל היה מזווה עם חלון פתוח, היה מספיק קל לשמוע על זה. סיפרו לנו בהחלט, כל המשפחה שנשארה ברובנו, שזה כולל הורים של אבא, אח של אבא נשוי עם ילדים, שתי אחיות שלו, הם כולם נספו במלחמת העולם השנייה בשואה. אני לא מצאתי שום מקום של רובנו הגיעו לשם, אפילו שהייתי שם חיפשתי, לא. וכל יום שישי אכלנו אוכל כשר בלבד, וזה אני עדיין לא הבנתי אז בדיוק את המשמעות, אבל אמא דאגה לזה, אמא שמרה עלינו כיהודים. אבא מבחינה תרבותית, אמא מבחינה מוסרית, תודתית. תראה, קודם כל ישנתי בכרם עם שני חבר'ה, אני אפילו זוכר מי זה היה אביהו וצומקי, חדר השמאלי בכרם, בית האחרון, ונתנו לנו מורה נהדר לעברית, את שלום אקטין. זה היינו אני ומשה וחייסנרסקי, שזה אחרי זה חיה שיר, והיו שם שלום ואלקנה שלם. עוד כמה. די מהר, אני השתלבתי, כמובן שבהתחלה היו לי כמה קשיים, כמו למשל, המורה נכנס לכיתה ואני קופץ למידה. לקח לי הרבה זמן להבין שאסור לעשות את זה בקיבוץ. זה אסור כי צוחקים ממך. זה מה שנקרא אסור. אבל בהחלט הייתי קופץ כמו קפיץ. זה מובנה כי זה היה ככה מקובל בפולין. הפריע לי שאין שירת המנון בתחילת היום. בהתחלה הייתי יושב עם ספרים פולניים, קורא ככה בזמן השיעורים, ולאט לאט השתלבתי טוב בכיתה. ואני מודה שבהחלט לא סבלתי. מאוד מאוד אהבתי את העבודה. אני הייתי תקופה ארוכה מאוד. הקוצר תשעים יחד עם אברהם ורימון. היינו קוצרים את התשעים של הקיבוץ עם המכסחת הגדולה הזאת שנוסעת. זה הייתי אני והוא, שבעצם הוא ואני, כי הוא מעליי. בואו נעזור, שאלתי אותך על הבר מצווה. פתאום למדת דבר חדש. כן, אבל כבר ידעתי על מה מדובר, כי חבר'ה לאט לאט בכיתה היו לבר מצוות, וכבר ידעתי על מה מדובר, עשו לי את זה בבית של דודה ודוד זאב כספי, עם המשפחה הקרובה ביותר, קטן וזה, קיבלתי נדמה לי שעון. אצל זאב, אצל בליינדה וזאב, היינו מתאספים בארוחת 6 ילדים. אם אתה זוכר את מאיר עשור, שהוא אומץ על ידי משפחת כספי, בן שלהם מטוס, בת שלהם ברכה, אחרי זה משה, אחי, אני הולך לפי הגיל, אחרי זה אני, ואחרי זה שלמה כספי. כמעט כל ארוחת 4 כוסתי לחם עם ריבה, עוגה, כיף של דבר היה. שם המשפחתיות הייתה גדולה. את ההורים ואת האחים הייתי פוגש בהתחלה בטבעון, קריית עמל מה שהיה אז. לפעמים גם האחים הגיעו, לא כל פעם נפגשנו. בהמשך ההורים קנו דירה בקריית מוצקין, לשם היינו נוסעים או באוטובוס או עם אופניים שהבאנו מפולין, שהיו אופניים מזרח גרמניה מצוינות בשם מיפה, והיינו נוסעים דרך כפר עטה, סליחה, זה היה כפר עטה, כן. והיינו נפגשים שם, משפחה המשיכה לשמור על קשר נהדר. דינה סד, מורה אישית של הכיתה שלנו, מחנכת שלנו, שאהבתי אותה. פשוט הייתה משקיעה בכל אחד אישית. ינקלה שכטר. איש מדהים שהיה מפנח לנו סרטים של השוודי ברגמן, שאף אחד לא הבין חוץ ממנו בארץ. היו דבורקה ומרים פרליס, היו הרבה דברים. כבר בכיתה, עכשיו י"א, י"א,
היות והייתי מבוגר יחסית לכיתה, עשיתי את הפסיכומטרי בחיפה, והתחלתי לקבל חוברות חיל האוויר. בעיתון חיל האוויר, דרך אגב, מעליי היה שלמה לוי, שגם הוא קיבל, ושנינו ישבנו והיינו מרכיבים את המטוסים, הדברים האלה, אבל זה לקח זמן עד שהגענו לחיל האוויר, כי אנחנו סיימנו את התיכון ביגור, כשדרך אגב, אני כבר עבדתי בענף הכותנה, אחי עבד בפלחה, ושנינו התקבלנו כחברי יגור. שנינו היינו חברי יגור. ולא הלכנו ישר לצבא, זה כמובן בהפרש של שנתיים, עשינו שנה שלישית ביד חנה. יד חנה זה קיבוץ שפשט את הרגל, החברים נעלמו משם, ותנועת הקיבוצים החליטה לשמר את השטחים, לשמור על השטחים, וכך שכיתה שלנו, או כיתות י"ב שסיימו, היו שולחים לשם אנשים שישמרו על זה, עם כמה מבוגרים, נחמדים מאוד. איתנו היה מיקולודניקוב, היה הלל לוויתן, אני עבדתי עם ולטר, אבא של שלמה מורן, בנינו יחד שם את הבור של הבדיקה לטרקטורים, שאפשר להיכנס מתחת. וכמובן עבדתי שם בכותנה עם כל מה שמשתמע, כולל כתיף עם כתפת חד-תורית, שהייתי נוסע איתה מיד חנה ליגור ובחזרה, דרך כביש ערה. מסוכן מאוד, קשה מאוד, כולל זה שכיתה אחריי, נדמה לי, מישהו התאפק שם, ישראל סגל, וככה היינו חיים שנה שלמה לפני שהתגייסנו. משה התגייס שנתיים לפניי, והוא לא ידע לאן הוא הולך, הוא נשלף. משה אחיך. משה אחי, יחד עם חנוך פטישי, שניהם באותו מחזור, היו בוגרי קורס 50, והם שניהם סיימו טייסי קרב בשנת 65. הם התגייסו 64, 65 או 65 סיימו, אני התגייסתי ב-66. משה הלך לטייסות קרב, התחיל באורגנים כמו כולם, זה אותיו, זה עברה לטייסות קרב, פוגות היו. בית ספר כולו היה על פוגות. כן. אבל אחרי פוגות עשו אותיו באורגנים, שזה קרבי, ואז חולקו לטייסות. הוא הלך לטייסות 116 של מסתרים. ובהמשך כבר הוא עבר ל-110, שזה וטורים. מטוס הפצצה צרפתי, דו-מנועי, אבל כשהתחילה מלחמת ששת הימים, הוא הוחזר לטייסת כי עוד לא היה מבצעי ב-110, ושם הוא עשה את המלחמה, שצוין לשבח לידי מפקד טייסת כאחד שביצע מספר רב של טיסות. אני אישית הלכתי שנתיים אחרי משה ליד חנה, עבדתי שם מה שעבדתי וגויסתי לחיל האוויר, כמו שהבטיחו לי. התחלתי את הקורס, ומלחמה פרצה שאני הייתי בשלב מכין, שזה שלב השלישי של הקורס, מתוך החמישה, או שני מתוך החמישה. ואני מודה שיש לי אות מלחמת ששת הימים, אבל אני לא חושב שהייתי קרבי, הייתי בסך הכל עובד רס"ר. טייסת 147 של פוגות, ששמו לנו רקטות ואמרו לכו להילחם. עכשיו אנחנו גם היינו שומרי דלת של הטייסת הזאת, של הפוגות, ולצערנו ולצערת כולם, הפוגות האלה נפגעו כמו זבובים. היה מטוס איטי מדי בשביל לכם, והפסיקו להם את הטיסות ממש ביום השני השלישי של המלחמה, אחרי שכמה טייסים נפלו. שכחתי להזכיר שהאחים הגדולים שלי, חיים, סיים את לימודי הרפואה שלו בירושלים, והוא היה רופא עור. כמעט עד יום מותו, לאה סיימה את לימודיה בטכניון, הפכה למהנדסת בניין, עבדה במע"צ,
כמובן הקימו משפחות, ילדים, כמו כולנו, אני אספר אחרי זה מה קרה בהמשך. אולי כבר אגיד את זה עכשיו, משפחה של 6 נפשות שעלינו בארץ בשנת 58, נשארתי רק אני. ואני אדרג את זה לפי סדר. משה אחי נהרג בתאונת מטוס בתור מדריך טיסה בבית ספר לטיסה בפברואר 69, כשמטוס של חניך בטיסת מבנה לילה התנגש בו מאחורה ושניהם נהרגו. אני בתקופה הזאת כבר הייתי טייס, אני אספר פה מי סיפר לי את זה, הייתי ברפידים בכוננות, ומי שבא לספר לי את זה, אביהו בן כיתה שלי, אביהו קולודני, שהוא היה אז קצין מבצעים של רפידים. הוא בא לספר לי את זה. הוא בא בתור נציג צה"ל? בתור נציג חיל אוויר, הוא היה קצין מבצעים של חיל אוויר. הוא אישית נכנס וסיפר לי, שלחו לי פייפר מתל נוף, להחזיר אותי הביתה, שלחו פייפר זה טייס אחר, וככה נודע לי על מות אחי. אחותי נפטרה מהמחלה קשה, מה שקוראים סרטן, מתביישים להגיד את זה, לפני זה אמי נפטרה בשנת 76 בגיל 70, ופה אני אגיד את הדבר שאנחנו חושבים, שאמי לא יצאה ממות אחי, במשך 8 שנים היא הייתה באבל. את משה אחי יכולנו לגמור ביגור, כי הוא היה חבר קיבוץ, אבל קברנו אותו בחיפה מסיבה נורא פשוטה. זה מקום היחידי שאמי יכלה להגיע לשם באוטובוס. אין אוטובוס, והרגליים שלה שנהרסו במלחמה לא אפשרו לעשות את המרחק הזה באוטובוס. אבל ביגור יש למויש מצבה. ודאי, יש אזכור שם, ודאי, פעמיים, בשני המקומות, גם ביד לבנים וגם בבית הקברות. הוא היה חבר יגור, הוא מוזכר גם, אנחנו עושים כל שנה לערב יום הזיכרון, והוא מוזכר. משה היה לקראת חתונה, עם ניבה אילון בקיבוץ פרח לי השם, לא חשוב. דיברתי לפי הסדר, אבי נפטר בשנת 2000, בגיל 92, גיל יפה יחסית, אחותי אחריו בשנת 2001, בגיל 64 ממחלה. חיים, אחי הבכור, נפטר לפני 6 שנים בתחילת קורונה, בגיל 85, ואני נשארתי לבד, אבל לא לבד. לא לבד. המשפחה שלי הנרחבת פה, כולל הילדים של אחי ושל אחותי, הם מאוחדים בצורה לא רגילה. אני סיימתי קורס טייס בשנת 68, עוד לא ממש מלחמת התשה, זה היה קצת, עדיין ליקוט פצעים, עדיין לא היה מלחמת התשה. ידעתי שאני הולך להליקופטרים לפני כל הקורס שלי, בגלל שכמו שסיפרתי לך קודם, גילו שאני עשיתי את כל הקורס טייס עם מיגרנות. אני עשיתי את הקורס טייס שהצלחתי להתחמק מכל המדריכים שלא כל כך שמו עליי, עד שהגעתי לטייסת האחרונה, טייסת מתקדם. כטייסת שלנו היה מוטי ישורון בן יגור, והוא הסתכל עליי ואמר, מה קורה פה? למה הוא פעם בשבוע לא מתפקד, נעלם, חולה, לא זה. התקשר ליגור, ושאל אם יודעים משהו, אז הוא אומר, מה אתם לא יודעים שיש לו מיגרנות? באותו יום הפסיקו לי את הטיסות, אני הייתי בטוח שאני צריך להרוס את המזוודות הביתה, לעבור לחיל אחר. זה היה 3 שבועות לפני סיום הקורס, זה היה קצת חבל, אבל למזלי עברי, שהיה מפקד הבית ספר, קרא לי למשרד ואמר לי שהוחלט שאני אמשיך לטוס בתור טייס הליקופטרים, כי בהליקופטרים יש 2 טייסים ואין פחד שאני לא אוכל לטוס. מזל גדול, כי דרך אגב הגעתי לדעתי לכלי הכי יפה שיכול להיות. מסוק. כלי נפלא שאני ממש מאושר שהגעתי אליו.
אני הגעתי עם כמה חבר'ה מהקורס שלי, קורס 56 דרך אגב, שדרך אגב אני אזכיר את זה עכשיו, היה לנו גם רמטכ"ל מהקורס, דני חלוץ הוא מהקורס שלי. הוא לא בגיל שלי כי אני התגייסתי בגיל 20 והוא בגיל 18, עכשיו הוא חגג 78 ואני חוגג אותו 80, אבל באותו קורס 56. הגענו לתל נוף, לטייסת 123, שאז היא לא הייתה טייסת מבצעית, היא הייתה בית ספר להליקופטרים. זה להבדיל מהיום שאת ההליקופטרים לומדים כבר בבית ספר לטיסה. אז היו צריכים לעשות קורס הסבה להליקופטרים, 4 חודשים כמו כל זה התקופה שהיו בחיל האוויר אז. ושם עשינו את הסבה להליקופטרים, ומשם עברתי לטייסת 124, שזה היה בעניין אליעד. בין 205, אבל לא ענפה. ענפה הגיעו אחרי זה, 212 זה ענפה. זה מטוסים שהגיעו, קראו להם בל אוגוסטה, תוצרת איטליה, חדשים לגמרי. לא כולם ייצרו באמריקה, אז היו לתוצרת איטליה, מטוס חד מנועי. הספקתי לטוס כמה טיסות עברור בסיקורסקי S58, שזה היה מטוס מקדים למטוס הזה. לא הייתי טייס מוסמך, אבל לקחו אותי לטיסות עברור בשביל ליהנות. זה מטוס מוכנע, בלי וסת אוטומטי, היית צריך לטוס, להרים את הקולקטיב תוך כדי הוספת כוח. מעניין. והתחלנו לטוס בטייסת 124, שזאת הטייסת שהיא לכל השירות שלי, אני לא עזבתי אותה. מפקד טייסת האיש הכי מעניין שהכרתי, אליעזר כהן, צ'יטה. שהוא נכון שהוא היה רק מפקד טייסת תקופה או 2, לא יותר, אבל הוא הכניס בנו מרץ לחימה. הוא היה איש מאוד מעניין, מאוד זה. קודם כל אני אספר מה הם תפקידי מסוקים. דרך אגב, מסוקים זה יותר נקע לי להגיד, אני אוהב את המילה הזאת. מי שהכניס אותה ללקסיקון העברי זה נשיאנו השני, יצחק בן צבי. כשהגיע הליקופטר לארץ הראשון, הוא אמר, מה זה הליקופטר? מה עושים איתו? נוסקים למעלה, אז הוא אומר, מסוק. מאז השם הזה ועושים יפהפה. המשימה העיקרית של מסוקים בתקופתנו היה פינוי נפגעים. וזה היה, בעצם זה הכלי היחידי שהיה יכול להגיע לכל מקום, היום יש גם אזרחים כאלה, אבל אז לא היה. סער זה להעביר כוחות ממקום למקום, גם בארץ וגם מחוץ לארץ, למשימות מיוחדות. משימות מיוחדות להנחית כוחות מקרבי האויב. כל מיני מבצעים מיוחדים, כמו האיש הדואן או האיגרין. חיפוש והצלה של טייסים, שזה מאוד חשוב. למ"א, לחימה אלקטרונית. היו מרכיבים להם כל מיני מכשירים, יושבים שם אנשים, מנסים לעשות צל למק"מים של טילי SA2, SA6, SA3, והובלת מפקדים בכירים. גם מפקדים יותר זוטרים אם מהצורך, אבל לרוב מפקדים בכירים. מלחמת התשה הייתה מלחמה ארוכה, זה עד יום כיפור, לא הכל יודעים, זה לא בדיוק התשה, אנחנו עשינו גם מניעה וזה. אוקיי. אנחנו קודם כל היינו עושים גפים בכמה מקומות בארץ, אגף הראשי ברפידים, תמיד היה לנו שם צוות, היינו יוצאים לשבוע ימים, ומשם כל מיני פינויים, לרוב פינויים, או למ"א, או יושבים ביחידות נ"מ, קרוב לקו במקרה ומישהו נפגע. שארם א-שייח, חופים זה שארם א-שייח, שם היה לנו גם, דרך אגב משם אני גם קיבלתי את קדחת הבערות, כנראה שכבתי בית חולים, אבל זה כבר היה במילואים. ברמת דוד, גף, ובהמשך גם היה גף בבית ספר טכני, אבל זה כבר אחרי שאני הייתי במילואים. משימות נוספות, היה דבר שנקרא חיץ.
ופה יש לי סיפור מאוד גדול. חיץ זה היה ניסיון או הצלחה אפילו לשמור את הקו הירדני בין ירדן לישראל נקי ממחבלים על ידי זה שאנחנו היינו סורקים את השטח בתוך ירדן. מותר היה לנו להיכנס בהסכמה של הירדנים, ולא פעם ולא פעמיים תפסו מחבלים בדרך הזאת. אני לא אכנס לפרטים. זאת אומרת, אתה הטסת יחידות מיוחדות. יחידות מיוחדות, שהן בדרך כלל יצאו מעין יהב. והיה בהם ביחידה הזאת גם גשש בדואי בדרך כלל, שהוא אפילו מהאוויר היה מסוגל לזהות עקבות של גמלים או של אנשים. בשנת 70 עשו לי מבחן קברניטאות למסוק. הבוחן היה מפקד טייסת שלי, יגאל מור. אני ישבתי בכיסא ימין בתור קברניט. מאחורה היו לנו שני נושאים חשובים. אחד פואד בן אליעזר, והשני ירון בן ישי. החל מאיזה גודל של מסוק יש הגדרה של קברניט? כן, בוא נגיד ככה, כל המסוקים בחיל האוויר יש קברניט, חוץ מבל 206, שזה טייס בודד. ועשינו את המבצע שאמרתי לך, את הבדיקה הזאת של חיץ. וכשאני כמובן מטיס ויגאל עם מפות, מנסה להבין איפה אנחנו, הקברניטים הוותיקים כבר לא כל כך ידעו לנווט. ואז בשלב מסוים פואד אומר, בוא נקפוץ לפטרה. מה שהיה מקובל שאנחנו נוסעים לראות את פטרה מלמעלה. ואז באותו רגע יגאל אמר, אני לוקח תחת המפות, שאני אמצא את פטרה, זה לא פשוט. מצאתי. וכמו שהגענו לפטרה, חטפנו צרור של 0.5, שפגע קודם כל בטרנסמיסיה שלנו, שזה בעצם החלק החשוב ביותר של המטוס. אם השמן שם בורח, אין מסוק. אבל הוא בדרך פגע ברגל של פואד, אחד הפגזים, ורסיסים של קאט שלנו, שנפגע גם כי הכדור עפו לכיוון ירון בן ישי. ואני אגיד בדינות שאני לא אגיד את המקום שהם פגעו בו. כנראה שהם הבינו שאנחנו באים לשם, עשו לנו מערב. והיינו חייבים לדחות מיד בשטח לפני שיגבל לנו השמן מהטרנסמיסיה, נחתנו בשטח, היה מטוס ליווי, אנחנו תמיד עשינו את זה בזוגות, ומשם המשיכו בדרך הרגילה והפשוטה, פינו אחרי זה הביאו יסור, הוציאו את המסוק, הביאו כוחות, שמרו על המסוק. הירדנים לא התערבו בדבר הזה. הכל היה בהסכמה של הירדנים, כל החיץ שאני מדבר עליו, זה היה בהסכמה של הירדנים. בתאום איתם אפילו. לא פעם אחת טסנו צמוד למסוק שבדיעבד הסתבר שזה מלך ירדן טס לעקבה או דברים כאלה. לא נגענו בהם. אני רק רוצה לספר שפואד בן ישי, שזו הפציעה הרצינית שלו, שהוא תמיד אמר שהוא נפצע בצבא, ורוני בן ישי, כשהגיע למרפאה בעין יהב, הייתי שם דוכח, שהוא שאל את האחות, ואני לא אגיד איפה זה, באיזה מקום הוא נפגע, אם הוא יוכל להיות אבא בעתיד. אז כן, הוא היה אבא. כשאתה מסיים קורס טייס, אתה נכנס לקבע. בזמננו זה היה 5 שנים סך הכל, אבל לא קורס, סך הכל 5 שנים. 2 הקורס ועוד 3 שנים קבע. ואחרי זה חתמתי עוד, הייתי סך הכל 11 שנה בצבא. ביום כיפור כבר עבדתי בקריה, בתור ראש מדור למטווחים ומילוטים. מטווחים של חיל האוויר, אחראי על כל מטווחי חיל האוויר, ואחראי על נושא מילוטים, זה כלל כמובן את כל האימונים לקראת האפשרות של מילוט, כולל האימון המיוחד בית ספר לטיסה, הרצאות שאני הייתי מביא כל מיני שבויי מלחמה, טייסים, שסיפרו איך הם התנהגו בשבי, איך זה להיות בשבי. והמלחמה תפסה אותי שאני בקריה, אני לא בדיוק בקריה, אני כבר בבית,
ופה אני רוצה להגיד שאותנו המלחמה לא הפתיעה. לא את חיל האוויר, כל חיל האוויר גייס את המילואים שלו יומיים לפני המלחמה. אנחנו ידענו את השעה שהמלחמה תתחיל. דרך אגב, אצלי בבית גרו טייסים, ישנו טייסים, גייסו טייסים, גייסו צוותי קרקע. כולם היו מוגסים, אתה מסתכל על השעון, זה לחוץ. וההפתעה היחידה שהייתה לנו ביום כיפור, ישבנו כולם, דרך אגב, משפחות כבר פונו, שמא הבסיס יופצץ והם ייפגעו. ישבנו כולנו בטייסת מוכנים לפינוי של המסוקים, אנחנו קראנו לזה פריסה, שלא יבואו להפציץ את הבסיס ויגברו לנו את המסוקים. פריסה זה פשוט לפנות את המסוקים לשטח ביער מסוים שנקבע לו במקום בשביל שלא ייפגע במקרה יבואו להפציץ את הבסיס. זה נקרא הצח, הצבות חירום. בתור טייס, קברניט בטייסת. ואני הייתי כמו היתר. 124. באותה תקופה כבר היה מיכאל כהן, לפניו היה יגאל מור, זה שבחן אותי לקברניטאות. וישבנו, וההפתעה היחידה שהייתנו ליום כיפור, שהמלחמה לא התחילה ב-2 בצהריים, היא התחילה ב-1. אנחנו ידענו שהמלחמה הולכת להיפגע ב-2 בצהריים. התחילה ב-2, לא? לא, התחילה ב-1. תסביר. תסביר. תשאל את המצרים ואת הסורים. אבל כולם מדברים על 2, אנחנו יודעים שזה היה ב-2. לנו הייתה אזעקה ב-1, המטוסים התחילו לרוץ ב-1. אנחנו פינינו את הבסיס בריצה, רצנו למסוקים ופינינו אותם לשטח הפינוי או ההמתנה שלא יפגעו לנו בבסיס, ומשם התחלנו לצאת לגיחות הראשונות. הבסיס היה בתל נוף. עכשיו, כשאת אומרת לפנות, מה, אתם ממריאים והולכים לשדה הסמוך? לא סמוך כל כך, מרחק 10, 20, 15 קילומטר, בשביל שלא ימצאו אותנו בקלות להפצצה. לא להרוס לנו את המסוקים, אנחנו לא ידענו מה הם מסוגלים לעשות. הם לא הגיעו אלינו, אבל לא ידענו שהם לא מסוגלים להגיע. אז רגע, בואו נעשה הקבלה לטנקים. צוות מסוק כזה שהוא הולך לאיזשהו מקום, הוא בא עם ציוד, עם אוכל, מתוך ידיעה שהוא יישאר שם? כן, כן, הגיעו לשם מסעיות עם כל הדברים, עם צוות קרקע, עם הכל. דרך אגב, יכול להיות שהם כבר היו שם, כי שטח פריסה היה מוכן מראש, כי ידענו שיש מלחמה. ואז היו חבר'ה שיצאו לטיסות, ליזומות שכבר הזניקו אותם, ויש חבר'ה שחיכו שיודיעו להם מה הם הולכים לעשות. חלוקת משימות. למחרת, יחד עם הטייס משנה שלי, גיורא צורבל, טסנו לרמת דוד לעשות כוננות שמה. וכבר בלילה הראשון, שאנחנו ישנים שם באנגר, מחכים להזניק אותנו, חווינו את המלחמה בצורה רועשת מאוד. הפרוגים שנפלו על רמת דוד היו מרחק 10 מטרים מאיתנו. זה היה מאוד מאוד לא נעים. היו נפגעים שם דרך אגב. ואני לא יודע בדיוק מה ומו, אבל היו נפגעים, אני יודע. למחרת הצטרפו אלינו 2 לוחמי צנחנים במילואים, ששימשו במשך הזמן, לפחות שהיינו בצפון, כי מעין יחידת 669 שעוד לא הייתה קיימת. וגם אנחנו לא ידענו בדיוק איך להפעיל אותם, אבל הם ישבו אצלנו לביטחון, אם אנחנו טסנו שם וזה. טסנו למחרת בבוקר למחניים, ששם היה החמ"ל של מסוקי צפון. בל 205. קראו לו בל 205. לא היה כינוי כמו הנפה. לא היה שמות עבריים עדיין. לא לזה. לא לזה. יכול להיות אתה יודע מה, אני לא חושב שליסור כבר היו. יסור עדיין היה H53, סליחה. CH53. CH53, סיקורסקי. סיקורסקי. אנחנו היינו בל 205. שזה היה מטוסי שר הקטנים, סיקורסקי, ה-58 היו הגדולים. קצת לפני זה הסופר שלון יצא מהשימוש, ובטייסת הזאת גם היו
S-58. איזה חימוש היה לבל 205? מג בצד. זה לא היה מטוס קרב. בעצם לא היו מסוקי קרב אז. לא חשבו על זה, אני חושב עדיין. היה נשק הגנה. אנחנו לא ירינו באנשים, אנחנו הזקנו את הנשק שם, זה המקום למכוני מוטס, שהוא היחידי שהיה רשאי להשתמש בזה. יכול להפיל אותנו, כי זה לא טוב מלמעלה, זה מסוכן. זה היה מסוק להטסת צער ופינוי נפגעים. הרופאים היו במחניים והיינו לוקחים אותם לפי הצורך, רופאים, חובשים, מה שצריך. ושם אנחנו עשינו את 4 הימים הראשונים כשהטייס משנה גיורא צורבל יחד איתי. בחזית הצפון. מה עשיתם? המשימה הראשונה שאני זוכר הייתה פינוי או חילוץ טייס שנטש לא משטח אויב, משטח שלנו, אבל הוא נחת בשדה מוקשים. ברמת הגולן? ברמת הגולן. צנח בשדה מוקשים, לא, זה היה על גבול רמת הגולן. רמת הגולן הייתה עם סורים, כמעט כולה. והפינוי שלו התבצע עם מנוף, שזה הורדנו לו כבל. כננת, והוא נקשר והרמנו אותו כלפי מעלה בלי שהוא יכול לזוז. פינוי שני, אותה הטסנו רמת דוד, קיבלנו תודה, זה הכל, אפילו לא יודע מי זה היה. הפינוי השני היה של כוחות צנחנים מתל סאקי, פינוי מאוד קשה. התל לא נכבש, התל הופצץ כל הזמן, הוא לא נכבש, אבל היו שם סורים שניסו להיכנס למיגונית, שהצנחנים נמצאו ושהסתגרו בה. הם הצליחו להדוף אותם, לצערי אני אגיד את זה, עם מחסום של אנשים שנהרגו להם, שימשו להם כמחסום, ועד שלא הגיעו צנחנים הם לא יכלו לצאת משם. צנחנים, סליחה, שריון. הגיע שריון שגם הוא נפגע די קשה. אנחנו הגענו לשם לפינוי לילי. היו שם פגזים שנפלו מכל הכיוונים שלנו. ופינינו... אתם פיניתם בלילה? אני מנסה להיזכר אם זה היה לילה או יום, אני לא בטוח זה כבר. מסוק הוא כלי כל יכול, הוא ביצע יום, לילה, בכל מקום, בכל דבר. הגענו לתל סאקי, תחת הפגזה מאוד כבדה, אני חושב שזה היה כבר, לא, זה היה דמדומים. עכשיו אני נזכר, פגזים נפלו מכל הכיוונים. אנחנו היינו מסוק אחד, היה אחרי זה מסוק נוסף מטייסת מקבילה, טייסת 123, שגם הם היו מסוקי בל 205. הם לקחו פצוע אחד קשה בשריון לפוריה, בית חולים פוריה. למה הם לקחו לפוריה? כי זה היה קרוב וזה היה דחוף. אנחנו לקחנו לרמב"ם. אנחנו יכולנו להגיע עד 6 פצועים, שלושה מכל צד. לא נוח, קשה לטפל בהם, לכן לקחו 4, אבל אם היה צורך לקחו גם 6. נדמה לי שאנחנו באמת לקחנו 6 לרמב"ם, ואני זוכר שזה היה די בדמדומים, כי הספקתי לעשות גיחה מול החלון של אחותי שגר בחיפה. תמיד הייתי עובר מולה להגיד, הייתי באתי לבקר. כמה שנים אחרי המלחמה זימנו אותי למפגש שעשו לאחד הפצועים של השריון, שאותו לקחו לפוריה, ובטעות חשבו שאני הייתי הטייס. ואמרו לי שמזמנים אותי, יש יום הולדת למישהו, אני וצורבל נסענו לרמת הגולן עם אנשים, ביקרנו שמה, ותוך כדי שהם מדברים, הם אמרו, לקחתם אותם לפוריה. באותו רגע נעשה לי לא טוב, ידעתי שלא אני לקחתי אותו. אבל כבר שתקתי, נתתי את הכבוד לאיש, ומאז אנחנו היינו בקשר, עד היום אני מקבל מהם את הוואטסאפ, לחגים, לכל מיני דברים, מהשריונרים האלה, אחרי זה נפגשו בזה
טייסת שלנו, 10,000 טייסת, יש, אבל לא אני פיניתי אותו. אני לא חושב שהוא יודע שזה, עכשיו הוא ישמע שזה לא אני פיניתי אותו. אני שתקתי. הייתה טיסה של מעל שעה שחיפשנו טייס ברמת הגולן, כולל סוריה. כולל הגענו עד סוריה וחיפשנו טייס, ולא ענה לנו. והיה לנו את המכשירי שר המפורסמים, שהיו צריכים להתביית עליהם אם הוא היה מפעיל אותה. אחריי, שנגמר לנו הדלת, נכנס טייס מהטייסת שלנו, שקוראים לו אבנר הכהן, המשיך את החיפוש, הוא נפגע קשה מאוד, טייס משנה שלו, בשם גדי קליין, נהרג, נפגע ישירות, והוא במטוס פצוע התרסק בשדות שניר ושם חילצו אותם. הטייס שחיפשנו היה בן הקורס שלי, זה אני יודע בדיעבד, לא ידעתי אז, זה באחרי המלחמה, בשם יצחק עופר, במבי, פשוט נהרג כבר לפני זה. הוא נהרג מפגיעה, הוא לא היה כבר בחיים. אבל חיל האוויר לא מוותר, הוא מחפש. דרך אגב, כשבאים לשילת בדרך האפר, מהשער האחורי, יש מצבה לזכרו של במבי, שהמשפחה הקימה, כמו הרבה מצבות ביער בן שמן, ואני נוהג לעבור שם מפעם לפעם לדבר איתו. אני אומר, מדבר איתו, אבל אגיד לו שלום, אני מאוד אהבתי אותו. יש לו אישה וילדה גדולה. האם אתה יודע כמה מסוקים ישראלים הופלו ביום כיפור? אני לא יכול להגיד לך מדויק, אני חושב שזה היו 4-5. זה לא מטוסי קרב שנפלו, אבל היו מסוקים שאני אגיע תכף לדרום, זה קצת יותר, שם נפלו יותר. ברמת הגולן המסוק היחידי שהופל זה מה שסיפרתי לך, והיה עוד מסוק, אם אני טועה, משהו ברמת הגולן, אבל הוא לא הופל, הוא פשוט נגמר לו הכוח. אחרי 4 ימים ברמת הגולן, החזירו אותנו לטייסת, החליפו צוות. אני צוותתי עם טייס משנה, נווט הטייסת יובל גונן, וטסנו לרפידים. שם היה מקום היציאה שלנו. רפידים כבר ספגה בינתיים כמה הפצצות, כמה הפגזות. אני לא סבלתי את זה שם, אבל היה לנו שם הרבה מאוד משימות מאוד מעניינות, ואפילו מאתגרות. אחת מהן, כבר בלילה ראשון זה היה, אריק שרון חצה את התעלה, היה בתחילת חצה את התעלה, והוטל עלינו להטיס מתלה מיטד מאום חשיבה לכיוון תעלה, להביא לו תחמושת. לילה די חשוך. מתלה מיטד, אם אני אסביר את זה, יש חבילות מוכנות שמסוק מגיע מעל, תולים אותו בוו, מסיסים אותו, שמים ומשחררים ומקבלים את זה חבילות של טונה, 2, תלוי איזה מסוק. הלילה הזה זכור לנו כי קראנו לו ליל הברווזים. אנחנו טסנו לכיוון התעלה והתחילו לטוס לבינו טילי SA-6. זה טילים רוסיים, מנמיכי טוס, שהם פוגעים גם בגובה 0. והתחלנו לברוח מהם. אני אישית הייתי קצת רחוק יותר, אני רק ראיתי את זה, ולא הצלחנו להגיע. פשוט הסתובבנו וחזרנו, אי אפשר היה להגיע. הסתבר בדיעבד שהוא לא היה זקוק לנו, בינתיים סיפקו לו את הסחורה והיה הכל בסדר. יש לנו זכות מלאה להחליט באוויר על פעולות בוא נגיד ככה, מצילות חיים או הכרחיות. אבל אתם חייבים לדווח תוך כדי? אנחנו מדווחים שעשינו את זה, ודאי. הם צריכים לדעת. במקרה הזה גם מפקד טייסת הוביל את המבנה הזה, כך שהוא החליט על זה. משימה נוספת שהייתה לי פינוי, היו לנו הרבה פינויים, אבל פינויים שאני מזכיר הם יותר חזקים. פינוי, אם אתה זוכר, הייתה מובלעת של הארמיה השנייה ומובלעת של הארמיה השלישית.
המצרים. קיבלנו הזנקה בלילה די חשוך לכיוון ארמיה השנייה שהייתה יותר צפונית, ויצאנו בגובה נמוך מאוד לאורך הכבישים בשביל לא לאבד את הניווט, והצלחנו להגיע לנקודה מדויקת שנתנו לנו אף על פי שלא הצלחנו ליצור קשר. בדרך כלל כשאתה לא יוצר קשר עם הכוח אתה די מודאג. אתה לא יודע אם אתה נוחת במקום שסימנו לך כוחותינו או המצרים. המצרים היו המזרים, הם ידעו לסמן גם כתקד המקום. ועשינו את הפינוי בהצלחה, ולמה אני מספר את זה? מקביל לנו באותו רגע הוזנק מסוק לכיוון ארמיה השלישית, והם לקחו כיוון וזמן, מה שאני לא רציתי לעשות כי זה היה מאוד מסוכן בלילה, והם כן נחתו במתחם מצרי. והם נפגעו ונלקחו לשבי, אחד שם נהרג, לא זוכר מי זה היה. זה אחד המסוקים שסיפרתי לך שנפגע. היו לנו הרבה חילוצים נוספים, אחד מהם זה היה כיבוש שדה פאיד, שדה תעופה פאיד. כוחות מיוחדים שלנו מ-269 וזה נפגעו שם, ואני יצאתי לשם לפנות אותם. הפינוי תמיד היה לתאגד ברפידים. זה בית חולים שדה שהוקם גדול יחסית, ובאוהלים וזה. משם היו הטסות לארץ, שמטוסים מיוחדים. כמה חילוצים מוצלחים אתה, המסוק שלך ביצע? במלחמה? כן. אני חושב ש7-8, משהו כזה. לפני בערך 10 שנים עשו ערב טייסת בטייסת שלי. אתה שואל אותי כמה חילוצים, אני מספר את זה. ויום טייסת, לא ערב טייסת, לנכדים שלנו. ונכדים שלנו זה היה גם למחתונה שלי, אבא של כלתי. הוא איש צנחן לשעבר, והוא לקח את הספר הטייסת שלנו, מדפדף, פתאום רואה שם תימן פנדל מרדף. אולי זה, את זוכר איזה מרדף זה היה? אני השתתפתי במרדף, אולי היינו יחד. לך תגיד לו שאנחנו עשינו מרדף כמעט כל יום. כל יום יצאנו למרדפים ולא ספרנו כמה ולא ידענו כמה. אותו דבר ששאלת אותי כמה פינויים עשינו, לא יודע. לא רשמתי את כולם, לא. יכול להיות שרשמתי, אני לא עברתי על זה, אנחנו רשמנו טיסות. יש לנו ספר טיסות מדויק. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת של שריונאי. הייתם במצב שיומיים שלושה בלי שינה, כי זה לא אותו דבר, הייתם במצב של עייפות אמיתית שלא אפשרה לכם, לפחות בתחילת המלחמה? בוא נגיד ככה, אנחנו לא הוזנקנו אחד אחרי משימה אחרי משימה, זה לא שנסענו... זה לא עובד ככה, אתה אומר. זה לא עובד, אנחנו מיד תמיד חזרנו לנקודת כינוס, ותמיד יכולנו לשים את הראש אפילו על יד המסוק. היית עייף, היית מנמנם, היית ישן, כשהיינו במחניים היו שם מיטות שדה. ברפידים היו מיטות יותר מסודרות. אחת המשימות המעניינות דווקא ברפידים, קצת שונה מהרגיל, המצרים הנחיתו כוחות קומנדו בסיני עם מסוקי מי-6. אחד המסוקים כאלה נחת לא מוצלח שעבר את גלגל האף, כך שהמסוק ירד, הטייס יצא החוצה זאת מכרה ונהרג מהרוטרו של עצמו. המסוק היה שם בשטח, אנחנו יצאנו לקחת את המסוק הזה. מה זה אנחנו? אני מטיס את צ'יטה, שהיה מפקד טייסת שלי, הוא היה בינתיים באותה תקופה כבר נדמה לי מפקד פאיד, אבל הוא רצה לעשות את זה. טייס מצרי בשביל ביטחון, ומכונאי מצרי, וכמובן כוחות ביטחון וכל זה. הגענו למסוק הזה שהוא היה קרוב לרס סודר,
מצאנו אותו, וכמובן שהטייס עוד שכב שם, אנחנו כיסינו אותו יפה, והלכו לבדוק את המסוס, הסתבר שאין לו מצברים. זה שאין לו מצברים. כן, בשביל התנייה. יום לפני זה טייס מהטייסת שלנו, אבל הוא עבד ברס סודר, ושם לא נתנו לו ללכת למילואים, כי הם היו צריכים להטיס את החבר'ה לקידוחי נפט. בא לשם, ראה שאפשר להתניע, הוא ניסה להתניע אותו, לקח את המסוקים לטעינה ברס סודר. זאת אומרת, אתם הצלחתם להרים את המסוק הזה באוויר? לא אנחנו, למחרת, כן. למחרת שהחזירו את המצברים, טסו עוד פעם מישהו אחר עם צ'יטה, עם הטייס המצרי והמכונאי, התניעו אותו, צ'יטה הטיס אותו לרפידים, שמו אותו על צמיגים, כי לא היה לו גלגל, תדלקו, טסו איתו לתל נוף. שם הוא שימש עם מטוס אימונים ובדיקה לטייסי ניסוי של חיל האוויר. לא יודע אם הוא טס עוד היום, אבל זה מסוק. דרך אגב, אצל רוסים, הקברניט יושב מצד שמאל. שונה מה הוא יושב כמו מטוסי תובלה. בהליקופטרים נכון לשבת מצד ימין, כי שם אתה לא יכול לעזוב את הסטיק. אתה צריך להזיק את הסטיק וביד אתה מתפקד כל העת. עקרונית מבחינתי, המלחמה הסתיימה בזה שחזרתי לבסיס והלכתי לעבוד במקום שלי, שזה קריה, תל אביב, ענף אימונים אוויריים, ראש מדור מטווחים ומילוטים. ושם היה לי קצין מדור צעיר, קראו לו אילנאי, שהבין את המלחמה של הליקופטרים מצוין, והציע את היחידה הזאת שנקראת היום 669. יחד איתו כתבנו את הצעת היחידה, שהגשנו אותה לראש הענף שלנו, ואחרי זה הגיע למפקד החיל. מי? אז היה בני פלד. זאת אומרת, בזמנך צמח ונבט הרעיון של 669. מהמדור שלי. אני לא מודה שאני המצאתי את זה, המציא את זה נעים. לא, זה... אבל אני חתום על זה. כן, כן. אני חתום על זה. ומשם צנח, דרך אגב, חנוך פטיש היה המפקד השני שלה, נדמה לי. 669? היה מפקד 669, הוא עם היכולת שלו, הוא היה בסדר גמור. ובעצם שמה המשפחות חזרו, אשתי עם הילדים, עם שני ילדים, עדי ועמית. בהתחלה הייתה בגבעת ברנר, אצל הורים של עדה כספי, ואחרי זה אצל הורים שלי במוצקין. עם הדשבו שהיה לנו אז, היא חזרה לתל נוף, והמשכנו את החיים כשאני גמרתי את התפקיד שלי בקריה, וחזרתי לטייסת בתור קצין ביטחון של הבסיס. טסתי בטייסת, אבל עבדתי במבצעים. בשנת 74 בערך. בא אלינו רופא הביתה, וסיפר לנו סיפור מעניין, שגיש שלו, יחד עם עוד כמה אנשים, מתארגנים להקים מושב חדש, מושב תעשייתי. זה מצא חן בעיניי. אני לא ראיתי את עצמי ממשיך לתפקידים בכירים בחיל האוויר. נסעתי למפגש בתל אביב. המפגש היה כל שבוע בקולנוע מקסים, בתנועת העובד הציוני. מי שזוכר את התנועה של העובד הציוני זה היה משה קול, יצחק ארצי, אבא של שלמה ארצי, ועוד אנשים נהדרים. התנועה היחידה שהסכימה לנסות להשריש את הרעיון הזה של מושב תעשייתי, שאף אחד לא היה מוכן לשמוע על הדבר הזה, כולם פחדו, מה זה? מכאן אנחנו במשך 3 שנים, כמעט 3 שנים, נפגשנו, היינו 9 משפחות בהתחלה,
נפגשנו וגלגלנו והשתדלנו ואמרו לנו אין בעיה, אתם רוצים בגליל מחר, אתם רוצים בנגב היום, במרכז לא תקבלו. לא ויתרנו. ואז קרה לנו מזל טוב, דבר טוב. רבין הלך לעשות שלום עם ירדן. והוא ביקש ליישב את הנקודות לאורך הגבול, כמה שיותר נקודות. גבול הירוק לסמד. עוטף ירושלים. עוטף ירושלים, עוטף זה. אנחנו לא בדיוק ירושלים, אבל קו הירוק. אנחנו פה, שני צעדים מהקו הירוק. אנחנו בשטח המפורז של הקו הירוק, של צד הישראלי. בתוך שנה בנו את המושב. מה זה בנו את המושב? אתה יודע מה? את מושב שילת. גם את המושב שילת, את השם, אנחנו קראנו לעצמנו בהתחלה ברטל, על שם באר שנמצא ליד לטרון, שם רצינו לשבת. אבל נתנו לנו את המקום הזה, והוועדה לנתן שמות נתן לנו כמה אפשרויות, אחד מהם היה שילת. שילת בגלל שיש פה משלט. ואמרו שילת, משלט. חוץ מזה זה התאים לנו, זה לא שילת ששבית על אדוני לך תמיד, אלא שנית יהודה לא תיפול. ככה ראינו את זה, בצחוק כמובן. עלינו על הקרקע. עלינו על הקרקע בכמה תנאים. המוסדות המיישבים, הסוכנות, הרמבי, מה שהיום רבי, ודרשו שאנחנו נצרף חקלאים, אחרת אנחנו לא נוכל לקבל אדמות. את האדמות נוכל לקבל דרך חקלאים, אין דרך אחרת בארץ, אין שום מקום שכתוב על זה משהו. עלינו על הקרקע, כבר היינו 25 משפחות, עשינו כמה כינוסים לפני זה ביער בן שמן, באמפיתיאטרון שם. עשינו מבצעים, גיוסים, הקמנו את הגדר, עוד לפני שבאנו לשבת פה. את הבתים הראשונים שעדיין קיימים, זה מין שקוביות כאלה מבטון, שהגדולה הייתה 66 מטר, הקטנה 45 מטר, או 54. תלוי בגודל המשפחה. ועלינו למושב, שלדעתי, אם אתה תסתכל היום סביב, הוא הצלחה גדולה. שלומית למדה במשך הזמן, כשגרנו בתל נוף, היא למדה חינוך גופני בסמינר הקיבוצים. בהמשך היא גם למדה גם שיטת פאולה, שירים את הבתים, והיא למדה גם דולה. ואני הייתי עסוק במימון של הלימודים שלה, אני צוחק בצחוק, היא תתכעס עליי. עלינו על הקרקע בקיץ 77. הייתה לי את הזכות, בגלל הבחירות שלי, בגלל הדרגות, למשוך את השחרור שלי עד המעבר. זאת אומרת, ביום שאני עברתי הנה, השתחררתי, הלכתי לבקו"ם, שזה היה ב-77. זאת אומרת, אתה היית בצבא כמה זמן? 11 שנה, בקבע. המשכתי במילואים כמובן, גם לטוס, ואחרי זה יוצא מזה. אני עם עוד שותף, בעצם עוד שני שותפים, אבל אחד פעיל, הקמנו שנה וחצי ראשונות, ניהלתי בית דפוס בירושלים בשביל ללמוד את המקצוע שרצינו להקים פה. ניהלתי שנה וחצי דפוס בירושלים, ואז הקמנו עסק שנקרא משלט, סדר צילום והכנה לאופסט. לא דפוס, הכנה לדפוס. הכנה לדפוס. שזה היה סדר צילום, זו שיטה חדשה שמחליפה את הבלט. אופסט? לא, אופסט כן, אבל האותיות לא היו מבלט, אלא מהקרנה של דיסק שמסתובב ומקרין אותיות. זה היה הרבה לפני כל המחשוב המודרני של אפל וכל זה. ופלטות, שזה מונטאז'ים גם ידני, הכל רכבנו והקמנו את זה פה. היה קשה מאוד. לא כביש לעינה, לא טלפון, זאת אומרת טלפון אחד על כל המושב.
זה חייב אותנו להקים משרד בתל אביב עם 2 אנטנות גדולות של מוטורולה, אחד פה ואחד שם, פקידה שיושבת שם, והיא דרכה קיבלנו את השיחות. וזה בערך ב-78, 79 התחלנו לעבוד. בהמשך, בשנת 80 נולד לנו פה ילד השלישי, אייל, ואנחנו נפרדנו השותפים, נשארתי לבד. בהמשך עברתי לעבוד בתל אביב, כי היה קשה מאוד להחזיק פה, ואחרי זה פתח תקווה, ודי הצלחתי בדבר הזה. כשהגיע הבום הגדול של הטכניקה המשוכללת, שחייבה אותי כבר להשקיע שוב מאות אלפי אם לא מיליוני דולרים, החלטתי שמספיק, אני עובר לנדל"ן קטן. נדל"ן קטן זה, יש לי מבנים שבניתי פה ואני מזכיר אותם. זה אני, שמעניקים לי את הדרגה של סגן אלוף, זה כבר במילואים. מצד שמאל זה הרצל בודינגר, מפקד החיל אז, מצד ימין ביתי עדי, היא הייתה רל"שית של מפקד נ"מ שישב בחדר די קרוב למפקד חיל האוויר, והיא באה להניח לי דרגות, וזה הדבר הטוב ביותר שלי. חדר האוכל שלי יגור, ביום החתונה שלי כל החברים ויגורניקים וגם חברים מהצבא יושבים. אז עוד היו עושים חתונות בכל הקיבוץ. נכון. הכלה ואני, שלומית ואני, וחברים שלי מהקורס, זה היה בזמן קורס ההליקופטרים, זה מפקד הטייסת של קורס ההליקופטרים. פה אין הרבה מה להוסיף, זה היה בין 205 ואני מקדימה. זה אחרי שמקבלים את הסולו בהליקופטרים, נוהגים להרטיב. אני העמוד שעומד רטוב, ולמטה יושב ישראל יהלום, שהיה אחרי זה גם מפקד פלמחים, הוא נפטר לפני 2 לצערנו, חבר נהדר. זו תמונה של טייסת 124 בתל נוף. פעם בשנה או פעם בתקופה היו עושים תמונה כזאת כי אנשים התחלפו, אז שיהיה אנשים מזכרת. זה עוד פעם תמונה של סולו הליקופטרים, אני יושב שם טבול באמבטיה, נהנה שם אמרתי בי מישהו אחר ולא אותי. זה סיום קורס הליקופטרים, טייסת 123, כל החניכים שהיו אז. אני חושב שהתמונה הזאת זה סיום קורס הליקופטרים, טייסת 123, אני רוצה לציין פה את הבן אדם הזה, דודו מגל מקיבוץ גבת, שנהרג במלחמת יום כיפור, כשהוא היה כבר טייס יסור S-53, SH-53, עשה למד א' מעל אום חשיבה, עשרות קילומטרים מהתעלה, טיל SA-2 פגע בו, וחוץ מאחד מהצוות שם, שצוות למד א', שהוא מספר אחרי זה, שהוא מצא את עצמו באוויר ורק נשאר לו לפתוח את המצנח, כל היתר נהרגו. זה תמונה מפולין, משה זה הגבוה, אני זה הנמוך. משה אחיך. משה אחי. וסנטה קלאוס, בעבודה של אבא שלי, אף על פי שהיינו יהודים, היינו חייבים להתייצב שם, כי אבא היה מנהל המפעל ולא עזר כלום. אבל לא הפריע לנו, לא כך הבנו מה אנחנו עושים, לא עשינו פשע. יש משפחה, זוג, בעל ואישה, שנוהגים לראיין משפחות, לכתוב מה שהם חושבים על החיים, על המשפחה ואת הכל, לעשות מין תמונה כזאת שכל המשפחה מצולמת. לפני זה הם עשו את זה כעובדים של עיתון הארץ, והיום הם עושים את זה באחר. מה שאנחנו רואים פה בתמונה, זה המשפחה שלי ושל שלומית, או שלומית ושלי, יותר נכון, במלואה כולם גרים בשילת. מה שרואים פה זה צמד חמד, שלומית ואני באמצע, ביתי אני ובני אייל, ועוד בן עמית. אפרת אשתו, תמר איפה היא? תמר אשתו,
כל היתר, אם אתה רוצה שנגיד את השמות, לא אכפת לי, איתי שלו, גיא שלה, אני יכול ככה להמשיך, זה עוד 10 נכדים. כולם עברו תחת ידיי. למה זה קרה תחת ידיי? אני כבר הייתי די חופשי מעבודה, ויכולתי לטפל בכל נכדיי, מא' עד היום, כשאני זה שמחליף להם, מטייל איתם, הם ילדיי, לא נכדיי. עד כדי כך שיום אחד ישבתי במוסך עם חברים, והם התחילו לדבר על הילדים שלהם, וגם אני מדבר על הילדים שלי, ואז הם מסתכלים עליי, תגידי, כמה ילדים יש לך? ואז הבנתי שאני מדבר על הנכדים. יש לי 2 תחביבים עיקריים. אחד זה איסוף מצלמות ישנות. החלום שלי שרציתי מצלמות יקרות שלא יכולתי לקנות, היום אני יכול לקנות אותן. יש לי פה לא מעט לייקות, הרבה מצלמות רוסיות, ניקון וזה. התחביב השני זה נגרות. יש לי בערך פי 2 כאלה לא מוצגות, מוחסנות, ואם תשאל על משהו, על איזה מצלמה אני בטוח שיש לי אותה. דבר שני תחביב שלי זה זה. זה עבודה שלי, איציק. ארונות. הארונות שאתה רואה פה, אני מייצר פה למטה, תחביב. אתה מייצר את הארונות. כל מיני רהיטים, וגם לילדים עשיתי את המטבחים, וכל מה שאתה רוצה. שלומית אשתי, אנחנו הכרנו כשהיית בת 15, אני בן 17. ביגור כמובן, אני בת יגור, אני בן מצורף ליגור, אבל כבר כמו ילד ביגור, הרגשתי שם מאוד נוח. הייתי רודף אחריה למשחקי כדורסל, היא הייתה בנבחרת כדורסל של הפועל יגור, ודרך אגב, בשנת 64 זכו באליפות הארץ, עם צילה רפפורט, דבורקה, חנה אגב. שלומית הייתה שם שחקנית, ועכשיו שרוחל סגל כתבה על המשחק הזה, על הניצחון הזה ביומן יגור, לא מצאו מדליה, אז אנחנו שלחנו תמונה, כי לשלומית יש מדליית זהב, שנת 64. התחתנו בשנת 1968 ונולדו לנו 3 ילדים. הבת הבכורה נולדה בתל נוב, שמה עדי, נשואה ליובל, גרה פה ממש מאחוריי, בחצר שלנו. 3 ילדים, 3 בנים. הבכור בן 27 היום. בן השני, עמית, נולד בתל נוף, נשוי לתמר, גרים בשילת, באזור של ההרחבה. יש להם 4 ילדים. מה הוא עושה? הוא עקרוני תואר שני בארכיטקטורה, אבל הוא גנן, עובד אצלי במפעל שלי, אני מנהל עדיין את החברה, והוא עובד אצלי בחברה, מסיבה נורא פשוטה, מרוויח יותר טוב, עובד פחות קשה. יש לו 4 ילדים נהדרים, אחד מהם עכשיו בקורס קצינים של שריונר כמוך, בת גדולה שעושה עכשיו מילואים בתור חובשת, עוד בת שעכשיו הולכת לשנה שלישית, ועוד אחד בכיתה ח' בת. איזה שלישי? בן השלישי, אייל, נולד פה במושב, נשוי לאפרת, 3 ילדים. הבכור גמר עכשיו את הי"ב, הולך לשנה שלישית, ועוד 2, בת ובן. יש לכם 10? 10 נכדים, כולם גרים בשילת. כל המשפחה שלי, 18 נפשות, גרים בשילת. אבל פה אני רוצה לציין משהו, זה רק ה-18 הנפשות שלנו. זה 41 נפשות, 41, 2 זה כל פעם משתנה, של כל המשפחה הנרחבת. כוונה, בני ונכדי אחי ואחותי, אנחנו בקשר מאוד הדוק. עשינו דבר יפה, כשהוריי נפטרו, את הדירה שלהם בחרנו, ואת הכסף שמנו משותף, שעל חשבונו, או על חשבון ההורים אני קורא לזה,
אנחנו עושים נופשים משותפים של 40 וכמה חבר'ה. פעם בשנה, שנתיים, מתי שמספיקים. הקשר בינינו הוא כזה שאני וזה לא צריכים לדבר עם הניסים. הנכדים והילדים הם ביניהם מתאמים את הכל יותר טוב מאיתנו. אני רוצה לספר קצת על המושב שלנו, שהוא בשנה הבאה חוגג 50 שנה להקמתו. לא קל לנהל מושב עם שני סקטורים, סקטור תעשייתי וסקטור חקלאי. זה גרם לא מעט סכסוכים, אבל יאמר לזכותנו, לזכות כולם, שאנחנו ידענו לריב, ידענו להתפשר וידענו לעשות. אנחנו הקמנו, יזמנו והקמנו תחנת דלק סונול, ופנינו למוסדות מיישבים לקבל אישורים. קיבלנו בתנאי שנעשה את זה ביחד עם כפר רות, שזה גם היה מושב חדש שעלה חודש אחרי על הקרקע, ועשינו אסיפה. בכינו, הסכמנו, עדיף ציפור אחד ביד משתיים על העץ. למחרת הודיעו לנו שכפר רות לא מוכנים לעבוד איתנו. אז יש לנו תחנת דלק שלמה שלנו, היא מעולה, היא תחנה עם הכי הרבה מכירות דלק בארץ, והסכמנו לעשות חוץ מהתחנה, להקים את האזור תעשייה היפה הזה, לבנות עוד מבנים שמשרתים את האגודה. אנחנו המושב היחידי, אני חושב, בארץ, שיש לנו חלוקת רווחים לכל משפחת החברים באגודה חודשית, בסביבות 19,000 שקל. וזה נפלא. המושב דרך אגב יפה, מטופח. בדיעבד יום כיפור, אין לי משהו מיוחד להוסיף, חוץ מזה שאחרי יום כיפור לקחתי יום אחד, יום חופש מעבודה שלי בקריה, תפסתי מטוס שטס לפאיד, עליתי על ג'יפ של צנחנים ועשיתי שם טיול יפה בפורט סעיד, בכל המקומות שנלחמו. יום שלם חזרתי וככה למדתי איפה הייתה מלחמה שאני לא הייתי בה. כשעשינו את הכוננויות בפאיד, לא נתנו לנו רכב, היינו צריכים ללכת למטוס לבד, אז היינו יוצאים בטיסה, מחפשים רכב בשטח, מולדים את המכונאי, והוא היה מסיע אותו לבסיס. אחרי יומיים היה מגיע צוות של איסוף שלל, לוקח לנו את זה. היינו יוצאים עוד פעם, ככה מצאנו הרבה רכבים. משם יצאנו לא מעט פינויים, היו. כל הזמן נלמדים לקחים, הדוגמה הטובה זה מה שאמרתי, ה-669, שהיא יחידת חילוץ מהטובות שיש בארץ, זאת אומרת, השתמשים בה. עד 84-85 טסתי בטייסת, זה כלל... אתה מדבר על תקופת המילואים. בתור מילואיניק, ודאי. זה כלל כמובן אימונים לעצמי, מדריך, אני הייתי מדריך בטייסת, הייתי מדריך במילואים, וזה כלל גם גפים. היינו יוצאים לשבוע גפים, רפידים, באופיר. אז קיבלתי את המחלה שהזכרתי את קדחת הבערות באופיר. במסגרת המילואים, אחרי זה הייתי מה שיקרא נציג חיל אוויר בשבא. שבא זה נחיתת הליקופטר קדמי, או שדה המסת הצנחנים. נציג חיל אוויר, נכון הייתי נציג ולא מפקד, כי מפקד היה איזה אלוף משנה מירוקים, שאף פעם לא הבין איפה הוא נמצא ומה הוא עושה. הייתי מפקד בפועל. ובתפקידי זה קיבלתי את הדרגת סגן אלוף, שזה היה התפקיד שלי. אנחנו כבר עשינו המון רעיונות. אני לא זוכר שאני ראיתי איזשהו טייס הליקופטר, כי אתה חושב, טייסי מסוקים אז, היום בטוח שלא, אבל אז נחשבו אולי משנים, אבל המלחמות הוכיחו
שהמסוקים חשיבותם כמעט אחד ואחד לדברים אחרים. לכן היה חשוב, הרעיון הזה מאוד מאוד חשוב, מאוד מחכים, והיה רעיון בסדר גמור. אני רוצה להודות לך כבר עכשיו על הרעיון הזה. תודה רבה.